ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה מן הישר. הרי זו חלה. אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו להפריש חלה מן הישר. הרי זה חלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה מן הישר. הרי זו חלה. אתו אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה מן הישר. איזו חלה. קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה מן הישר. הרי זו חלה. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתזכה אותנו לראות בבניין המקדש בקרוב, וכשם שזכית אותי להפריש חלה, כך תזכה אותי לתת חלה לכהנים שעובדים בבית המקדש, ואהיה כאילו נולדתי מחדש, נקייה מחטא ואבון, ותשלח ברכה בפרנסתנו, פרנסת העולם כולו, כשם שהייתה ברכת הפרנסה שלוחה בלחם הפנים בבית המקדש. וכשם שהנני מקיים את מצוות חלה בכל לב, כך התעוררו החמה של הקדוש ברוך הוא לשחרר את החטופים, לשמור על כל החיילים, ולהביא אותנו מתוך המלחמה הזאת לגאולה שלמה, לגילוי משיח ולבניין בית המקדש בקרוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה מן הישר. אמן. איזו חלה.